פרשת המן. ויאמר אדוני אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. רבי יהודה פתח ואמר, אשרי משכיל ילדל ביום רע ימלטהו אדוני. היי קירה אוקימנה לה, בשעתה דברנש שכיב בבי מראה, היתפס באתרוניה, למלכה רשה בקולרה, רגלוי בקופסרין, כמה חילי נתרים למהי גיסה ומהי גיסה, שייפוי כולהו בדוחקה, מגיחין אלין באלין, מחלה את עדי מיני. ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. רבי יהודה פתח ואמר, אשרי משכיל אלדל ביום רעה, ימלטהו אדוני. פסוק זה פרשו, בשעה שאדם שוכב בבית חוליו, הרי נתפס בבית הסוהר של המלך, ראשו בקולר, רגליו באזיקים, כמה חיילות שומרים אותו מצד זה ומצד זה, כל איבריו בדוחק נלחמים אלה באלה, האוכל העובר ממנו. והוא זמנה, פקדין עלי אפטרופה, למלף על איזה חוט קמי מלכה דכתיב, אם יש עליו מלאך מליץ אחד מני א', והאיש שאתה, זכח ולקה דברנש, דעל עלה, ואוליף לאורך, ושזפותה מן דינה, הדאו דכתיב, אשרי משכיל אל דל. באותו הזמן ממנים עליו אפוטרופוס, ללמד עליו זכות לפני המלך, שכתוב, אם יש עליו מלאך, מליץ אחד מני א', באותה שעה, אשרי חלקו של האיש, שנכנס אליו, ומלמד אותו דרך לנצל מן הדין, זו שכתוב אשרי משכיל אל דל. ואח יחיל איש הזפה למלף אורחוי דחיה, להטבה לקמי מראה, כדין התאביד אפטרופוסה עלה לאלה מי אגרה, ביום רע ימלטהו השם. דבר אחר, אשרי משכיל אל דל, כמה תקיפה אגרה דמסכנה קמי קודשה בריחו. ואיך יכול להציל אותו ללמדו דרך החיים, לשוב לפני אדונו, אז נעשה אפוטרופוס עליו למעלה, ומה שכרו, ביום רע ימלטהו השם. דבר אחר, אשרי משכיל אל דל, כמה חזק השכר של העני לפני הקדוש ברוך הוא. אמר רבי חייא, תבענה על היקרא דכתיב כי שומע ולביונים השם, וכי לביונים שומע ולא לאחרה. אמר רבי שמעון, בגין דינון קרבין יתיר למלכה, דכתיב לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה, ולת לך באלמה דעו תביר ליבה כמסכנה. תו, אמר רבי שמעון, תחזה, כל עינון בני אלמה, התחזיין כמי קודשה בריחו, בגופה ונפשה, ומסכנה לה התחזה אלה בנפשה בלכודוי, וקודשה בריחו, קריב לנפשה, יתיר מגופה. אמר רבי חייא, תמעתי על הפסוק הזה שכתוב, כי שומע אל אביונים השם, וכי אל אביונים שומע ולא לאחר, אמר רבי שמעון, משום שהם קרובים יותר למלך, שכתוב לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה, ואין לך בעולם שהוא שבור לב כמו העני. עוד אמר רבי שמעון בוראה, כל אותם בני העולם נראים לפני הקדוש ברוך הוא בגוף ונפש, והעני לא נראה אלא בנפש לבדה, והקדוש ברוך הוא קרוב לנפש יותר מלגוף. מסכנה חד הווה בשביבותי דרבי יסה, ולה הווה מנדה אשגח בה, והוא הווה אכסיף, ולה תקיף בבני נשה. יום אחד חלש, על עלי רבי יסה שמע חד קלד אמר, תלכה תלכה, הנפשה פרחה גבי, ולה מתו יומוי, ואי לבני מתה דלה אשתקח בהו, דעתיב נפשה לגבי. קם רבי יסה, שעדי בפומי מיה דגרגרין, אפותה דקונטה, התבזה זהה באנפוי ותו רוחה לגבי. הניח הדעה בשכנותו של רבי יסה, ולא היה מי שישגיח בו, והוא היה מתבייש ולא הפציר בבני אדם. יום אחד נחלש, נכנס עליו רבי יסה, שמע כל אחד שאומר צדק צדק, הרי נפש פורחת אליי, ולא הגיעו ימיו, אוי לבני עירו, שלא נמצא בהם שישיב נפשו אליו. קם רבי יסה ושפך מים בפיו מים של גרוגרות עם מידה של יין רקוח, בקעה זהה בפניו ושב רוחו אליו. לבטר, עתה ושאילה, אמר, חייך רבי, נפשה,
נפקת מנאי ומתו לה כמה כוסאה דמלכה ובעד להשתערת המן אלא דבעה קודשה בריחו נזכה לך ואחיזו עלך זמינו רבי ישע לסלקה רוחי ולהתקשרה בחד עדרה קדישה לזמין חבריה להתערה בהרעה והתקינו תלת כוסיין לקיימין לך ולחברך מהו יומה אבו משגיחין בבני מתה. לאחר בא ושאל אותו אמר חייך רבי נפשי יצא ממני והביאו אותה לפני כיסא המלך ורצתה להישאר שם אלא שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות אותך והכריזו עליך עתידו רבי ישע לעלות רוחו ולהתקשר בחדר אחד קדוש שעתידים החברים לעורר בארץ והרי תקנו שלושה כיסאות שעומדים לך ולחבריך מאותו היום היו משגיחים בו בני עירו תו מסכנה אחרה עבר כמד רבי יצחק ואבא בידי פלג מאה דכסף אמר לרבי יצחק אשלים לי ולבני ולבנתי נפשן אמר לו ואח אשלים נפשי חוד עלי אשתקח גבי בר פלג מאה אמר לו בדה אשלמינה בפלג אחרה דית גבי הפקה ויהבי לה עוד אני אחד אחר עבר לפני רבי יצחק והיה בידו חצי מאה כסף אמר לרבי יצחק אשלם לי ולבני ולבנותי את נפשותנו אמר לו ואח אשלים לי נפשותיכם שהרי לא נמצא אצלי כי אם חצי מאה אמר לו בזה אני אשלים בחצי מאה שיש אצלי הוציאה ונתן לו אחזיהו לי בחלמה נאווה עבר בשפתה דאמה רבה ובען למשדה בגבה חמה לרבי שמעון דאווה הושיט ידו לקבלה ועתה האום מסכנה והפקה ויהב בידו את רבי שמעון ושתזיף קדי תיאר נפל בפומי היקירה אשרי משכיל אל דל ביום רעה ימלטהו אדוני הראו לו בחלומו שהיה עובר על שפת הים הגדול ורצו לזרוק אותו לתוכו ראה את רבי שמעון שהושיט ידו כנגדו ובא אותו אני והוציאו ונתנו בידי רבי שמעון וניצל כשהתעורר נפל בפיו פסוק זה אשרי משכיל אל דל ביום רעה ימלטהו אדוני בתח הזה כל יומה ויומה נטיף תלה מעתיקה קדישה לזעיר אפין ומתברכן כל חקל תפוחים קדישין ומעות תלה את אנגיד לעינון דלתתה ומלאכין קדישין התאזנו מיני כל חד וחם ובחד כפו מחלה הדעות דכתיב לחם אבירים אכל איש ומהאום מזונה אכלו ישראל במדברה. בואו ראה כל יום ויום נוטף טל מעתיק הקדוש לזעיר אנפין, ומתברכים כל שדה התפוחים הקדושים, ומאותו טל נשפע לאלו שלמטה, וממנו ניזונים מלאכים קדושים, כל אחד ואחד כפי מאכלו, זהו שכתוב לחם אבירים אכל איש, ומאותו מזון אכלו ישראל במדבר. אמר רבי שמעון כמה בני נשה מתאזנים בהי זמנה מיני אומן אינון אלין חבריה דמשתדלי באורייתה יומי ולילי וחיסל כדעתך מהו מזונה ממש לה אלא כאין האו מזונה ממש דשקיל על חד תרין אמר רבי שמעון כמה בני אדם ניזונים בזמן הזה ממנו ומי הם אלו החברים שמשתדלים בתורה ימים ולילות וכי יעלה על דעתך מאותו מזון ממש? לא, אלא כי אין אותו מזון ממש, ששקול על אחד פי שניים. תח הזה, ישראל קד עלו ודבקו במלכה קדישה, בגין גילויה דרשימה קדישה, כדין זכו למחל נהמה אחרה אילאה, יתיר ממה דהבה בקדמיתה, בקדמיתה קד נפקו ישראל ממצרים, ועלו בנעמה לקראי מצה, ואשתה זכו, ועלו למחן נעמה אחרה אילאה יתיר, מאתר אילאה דכתיב, הנני ממתיר לכם מן השמיים, מן השמיים ממש, ובאו זמנה השתכח לאול ישראל, מאתר דה חבריה דמשתדלה באורייתה, מאתר אחרה אילאה יתיר התאזנו, מהי הוא, כמה דכתיב, החוכמה תחיה בעליה, אתר אילאה יתיר. בואו ראה כשנכנסו ישראל ונדבקו במלך הקדוש, משום גילוי של הרושם הקדוש, אז זכו לכל לחם אחר עליון יותר ממה שהיה בתחילה. בתחילה כשיצאו ממצרים נכנסו ללחם שנקרא מצה, וכעת זכו ונכנסו לכל לחם אחר יותר עליון, ממקום עליון שכתוב ונני ממתיר לכם לחם מן השמיים.
מן השמיים ממש, ובאותו זמן הוא נמצא להם לישראל ממקום זה. חברים שמשתדלים בתורה ניזונו ממקום אחר יותר עליון, ומהו ככתוב, החוכמה תחיה בעליה מקום יותר עליון. אמר לרבי אלעזר, יחי אמה יחלשה נפשי, הוא יתיר משאר בני אלמה, והשאר בני נשה בחילה ותוקבה, יתיר התחזו נשתקחה. אמר לה, יאות שאילתה. אמר לרבי אלעזר, אם כך, למה חלשה נפשם יותר משאר בני העולם? שאר בני העולם בכוח וחוזק יותר נראים להימצא. אמר לו, יפה שאלת, תחזה, כל מזונה דבני אלמה מלאה לקטיין, הוא מזונה דעתי מן שמיה והרעה. דם מזונה דכל אלמה, והוא מזונה דכלה, והוא מזונה גס ועב, והוא מזונה דעתי יתיר מאלה, והוא מזונה יתיר דקיק, כעתיה מאתר דדינה השתכח, ודם מזונה דאכלו ישראל כד נפקו ממצרים, מזונה דשתכח ראו לישראל, והוא זמנה במדברה מאתר אילה דקרי שמיים, והוא מזונה יתיר דקיקה, דעיל יתיר לנפשה מכולה ומתפרש יתיר מגופה, ויקרה לכם אבירים. בורא, כל מזונותיהם של בני העולם באים מלמעלה, אותו מזון שבא מן השמיים והארץ, זה מזון של כל העולם, והוא מזון של הכל, והוא מזון גס ואב, ואותו מזון שבא יותר מלמעלה, הוא מזון יותר דקיק, שבא ממקום שנמצא הדין, וזו המזון שאכלו ישראל כשיצאו ממצרים, המזון שנמצא להם ישראל באותו זמן במדבר, ממקום עליון שנקרא שמיים, הוא מזון יותר דקיק, שנכנס יותר לנפש מהכל, ונפרד יותר מהגוף, ונקרא לחם אבירים. מזונה אילה יתיר מכולה, ומזונה דחבריה, אינון דמשתדלה באורייתא, לאכלי מזונה דרוחה ונשמתה, ולאכלי מזונה דגופה כלל, ואינו מאתר אילה יקירה על כולה, ויקרא חוכמה בגין כך חליש גופה דחבריה יתיר מבני אלמה, ועלה אכלי מזונה דגופה כלל, ואכלי מזונה דרוחה ונשמתה, מאתר רחיקה אילה, יקירה מכולה. ובגין כך, האום מזונה דקיק מן דקיקה, יתיר מכולה, זכאך הוא לקיון, הדאו דכתיב, החוכמה תחיה בעליה, זכאך הוא לקה דגופה, דאכיל להתאזנה במזונה דנפשה. המזון היותר עליון מהכל הוא מזון החברים, אותם שמשתדלים בתורה שאוכלים מזון של רוח ונשמה, ולא אוכלים מזון הגוף כלל, ואינו ממקום עליון נכבד על הכל ונקרא חוכמה, לכן חלש גוף החברים יותר מבני העולם, שהרי לא אוכלים מזון הגוף כלל, ואוכלים מזון של רוח ונשמה ממקום רחוק עליון נכבד מהכל, ולכן אותו מזון דקיק מן הדקיק יותר מהכל, אשרי חלקם, זהו שכתוב, החוכמה תחיה בעליה, אשרי חלקו של הגוף שיכול להיזון במזון הנפש. אמר לרבי אלעזר, ודאי אחיו, אבל בהי זמנה, איך השתכחם מזוני אלין? אמר לוודאי יאות שאילתה, תחת זה ודאו ברירו דמילה, מזונה קדמאה, הוא מזונה דכל אלמה, הוא דעתיה מן שמיה והראה, והוא מזונה דגופה. אמר לו רבי אלעזר, ודאי כך הוא, אבל בזמן הזה, איך נמצאים מזונות אלו? אמר לו, ודאי שיפה שאלת, בוא ראה, וזור ברור הדבר, מזון ראשון הוא מזון של כל העולם, אותו שבא משמיים וארץ, והוא מזון הגוף. מזונה דהו אילאה מיני, ההוא דהיו דקיקה יתיר, ואתה מאתר דדינה שריה, דקרי צדק, ודהו מזונה דמסכנה, ורזה דמילה, מן דאשלים למסכנה, אשלים לאתחת. ותעביד צדקה, ורזה דג עומד נפשו איש חסד, גמילות חסדים משמע, דהה בדינה שריה ואשלים לחסד כדין הוא רחמה. מזון שהוא יותר עליון ממנו, אותו שהוא יותר דקיק, הוא בא ממקום שהדין שרוי, שנקרא צדק, וזהו מזון העניים וזה וסוד הדבר, מי שמשלים לעני משלים לו עוד אחת ונעשה צדקה. וסוד זה גומל נפשו איש חסד. גמילות חסדים משמע שהרי בדין שרוי והשלים לו חסד אז הוא רחמים. מזונה אילה יתיר מאלין ומזונה אילה ויקירה מאתר דקרי שמיים. והוא דקיק מכולהו והוא מזונה דבני מראה. הדאו דכתיב, השם
אדוני יסעדנו על ארץ דווי, כל משכבו הפכת וחוליו, השם די כמי תאמה בגין דהני בני מראה, לי תזנה אלא בהו דקודשה ברוך הוא ממש. מזון יותר עליון מאלה הוא מזון עליון ונכבד במקום שנקרא שמיים, והוא דקיק מכולם, והוא מזון של חולים. זהו שכתוב, אדוני יסעדנו על ארץ דווי, כל משכבו הפכת וחוליו, השם דווקא מה אתם, שום שהחולים הללו אינם ניזונים אלא באותו של הקדוש ברוך הוא ממש. מזונה אלאה קדישה ויקירה, דהו מזונה דרוכין ונשמתין, והוא מזונה דעתה רחיקה אלאה ויקירה מכולה, הוא מזונה דחוויה דמשתדלה באורייתה, והוא מזונה דעתה מחוכמה אלאה, מי תאמה מאתר דה בגין דאורייתה נפקה, מחוכמה אלאה ואינו דמשתדלה באורייתה, איילי בעיקרה דשורשהה, ועל דה מזונה דילהון, מהו אתר אלאה קדישה קאטיה. מזון עליון קדוש ונכבד זהו מזונות של רוחות ונשמות, והוא מזון של מקום רחוק עליון, והנכבד מהכל הוא מזון החברים שמשתדלים בתורה, והוא מזון שבא מחוכמה עליונה. מה הטעם ממקום זה? משום שתורה יצאה מחוכמה עליונה, ואותם שמשתדלים בתורה נכנסים בעיקר שורשיה, ולכן מזונם בא מאותו מקום קדוש עליון. עת הרבי לזר ונשיק ידו ימר זכה חולקי דקאמינה במילין אילין. זכה חולקי עונדה צדיקיה דמשתדלה באורייתא יממה ולילה דזכלון באי אלמא ובאלמא דעתה. תכתיב כי הוא חייך ואורך ימיך. לנהנים ממטיר לכם לחם מן השמיים רבי יוסי פתח פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. מה כתיב לאלה עיני כל לך סבר וכל עינון בני אלמא. מצפען וזקפען עינין נקודשה בריחו. בגין כך כל עינון בני מאמנותה בען. בכל יומה ויומה לשאלה מזוני הוא. מקודשה ברכו ולצלעה צלותיכון עלי. בא רבי לזר ונשק ידו אמר, אשרי חלקי שעמדתי בדברים הללו, אשרי הצדיקים שמשתדלים בתורה, ימים ולילות שזוכים להם בעולם הזה ובעולם הבא, שכתוב, כי הוא חייך ואורך ימיך, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, פתח רבי יוסי פתח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. מה כתוב למעלה, עיני כל לך סברו, כל אותם בני העולם מצפים וזוקפים עיניים לקדוש ברוך הוא, ולכן כל אותם בני האמונה מבקשים בכל יום ויום לשאול את מזונם מן הקדוש ברוך הוא, להתפלל תפילותיהם עליו. מה התאמה? בגין דכל מן דמץ לצלוטה לגבי קודשה בריך הוא, על מזוני גרים דהתברך כל יומה על ידוי, ההוא אילנה דמזון דכולה בה, ואף על גב דשתכח אימה באה למשאל כמה קודשה בריחו ולצלעה צלותה על מזונה כל יומה בגין דשתכחו על ידוי ברכאן כל יומה ויומה לאלה ודרו ברוך אדוני יום יום. מה הטעם? משום שכל מי שמתפלל תפילתו לקדוש ברוך הוא על מזונו גורם שיתברך כל היום על ידו אותו האילן שמזון כולם בו, ואף על גב שנמצא אימו צריך לבקש לפני הקדוש ברוך הוא ולהתפעל תפילה על המזון בכל יום כדי שימצאו על ידו ברכות כל יום ויום למעלה, וזהו ברוך השם יום יום. ועל דה לה לבעל לעין השליבה שלה מזונה מן יומה ליומה אחרינה דלה לעכב יומה ליומה אחרה. לעוד הכתיב ויצא העם ולקטו דבר ים, יום ביומו. יום ביומו דייקה, בר מערב שבת לשבת, כמה דאוקימנה, אוכדין השתכח קודשה בריך הוא מלא ברכאן בכל יומה, אוכדין כתיב פותח את ידיך, מי רצון, האור רצון להשתכח מעתיקה קדישה, ונפיק מני רצון, להשתכחה מזונה לחולה, מן דשאיל מזונה בכל יומה ויומה, האור יקרה ברה מהמנה, ברזה דבגיני משתכחן ברכאן לאלה. ועל זה, לא צריך לאדם לבשל מזון מיום ליום אחר, שלא לעכב יום ליום אחר, זהו שכתוב ויצא העם ולקטו דבר ים, יום ביומו, יום ביומו דווקא חוץ מערב שבת לשבת, כמו שבארנו ואז נמצא הקדוש ברוך הוא מלא ברכות בכל יום ויום, ואז כתוב פותח את ידיך, מה זה רצון? אותו רצון שנמצא מהעתיק הקדוש, ויוצא ממנו רצון להמציא מזון לכל, ומי ששואל מזונות בכל יום ויום, ההוא נקרא בן נאמן, וסוד שבשבילו נמצאים ברכות למעלה.
רבי אבא פתח ואמר, רוצה אדוני את הרעב, את המאחלים לחסדו. כמה איתלון, איתלו לבני נשה למאח באורחוי דמלכה קדישה, ולמאח באורחוי דהורתה, בגין דהשתכחון ברכן לכולהו, לאלאה ולתתאה. רבי אבא פתח ואמר, רוצה אדוני את הרעב, את המאחלים לחסדו. כמה יש לבני אדם ללכת בדרכי המלך הקדוש וללכת בדרכי התורה כדי שימצאו ברכות לכולם, לעליונים ולתחתונים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.